שלום לכם, חדשות הלילה, הרבה עניינים יש לנו הערב, תכף עדכונים הלילה אולי גורלי הזה לפחות מבחינת הממשלה. לפני הכל אנחנו כרגיל בכותרות המרכזיות של הערוצים השונים. מיכאל שמש מפרסם כאן אצלנו על הסכמה נדירה בין ליברמן לחרדים. שימו לב, שר הביטחון אומר למקורביו, נתניהו רוצה בחירות, לא אני. ובחירים במפלגות החרדיות אומרים, נתניהו מושך אותנו לבחירות מיותרות. טונים זהים. בחדשות 2 ערכו סקר מנדטים, המנצחת הגדולה, מפלגת הליכוד עם 30 מנדטים, זה המספר אגב הגבוה ביותר של הליכוד בסקרים האחרונים. יש עתיד מיד אחריה לאחר שאיבדה 3 מנדטים, המחנה הציוני עם 13 מנדטים בלבד, הבית היהודי 11, אבל ההפתעה של הסקר הזה היא אורלי לוי אבקסיס, מפלגה עדיין בלי שם, אבל כבר יש לה 5 מנדטים. בחדשות 10 ערכו גם סקר, התוצאות היו דומות. אז אם אכן יהיו בחירות לפי הסקר הזה, בליכוד יזכו ל-29 מושבים, לפיד 24, המחנה הציוני 11, ומרץ 9. טוב, אצלנו אנחנו גם נדבר על הבחירות, אבל גם על עוד המון דברים אחרים. הנה מתחילים. חדשות הלילה. נערכים לבחירות. אם יהיו בחירות, נתמודד בהן וגם ננצח. הלילה המכריע, נתניהו בסבב פגישות עם ראשי הקואליציה, האם הולכים לבחירות כבר ביוני הקרוב? הוא גם לא יכול לשבת במליאה ולהעמיד פנים שהוא קורא ספר, כשאין אדם אחד במדינה שמאמין לו שהוא קורא ספר. נלחמים בשחיתות. סגן ראש העיר ירושלים, מאיר טורג'מן, נעצר היום. אני עוד אגיע לעמדה כזאת שנסגור את השימור. רעיון ראשון עם עד המדינה בפרשת ישראל ביתנו. זה היה פיתוי, איך אני אגיד את זה, שכמעט ולא הייתה לי ברירה. 7 שנים מאז החלה מלחמת האזרחים בסוריה, 500,000 הרוגים, והסוף לא נראה באופק. בישראל נפתח קמפיין לגיוס תרומות למען הנפגעים. וקלובנا עליהם ברזו, אחנה כולתنا אחווה. האם תחנת החלל הסינית תתרסק מעל המזרח התיכון? Since they've lost contact with this spacecraft, it's going to come down on its own, no matter what. מיד פרטים על טיאנגונג 1 שעבד עם הקשר כבר לפני 2 שנים. וגם להציל את יונק. המבצע להעברת הלוויתן מאלסקה לביתו החדש בארצות הברית. כן, אז זה רק טבעי שאנחנו נפתח איך לא עם המשבר בקואליציה. אנחנו נכנסים ללילה מכריע, לילה של מאמץ אחרון, כך לדברי ראש הממשלה. צריך לעשות דבר אחד. לרדת מצמרות העצים אל קרקע האחריות. את המאמץ הזה צריך לעשות הלילה, כאן ועכשיו, ונעשה אותו. כן, ועכשיו אנחנו מצרפים אותך, מיכאל שמש, כתבנו על קו הטלפון. אמרנו, לילה דרמטי, גם אושרה דרישת האופוזיציה להעלות מחר את החוק לפיזור הכנסת, גם לא היו שיחות בין ראש הממשלה לבין ראשי המפלגות הקואליציה, אז מה מכאן? איזה מאמץ אחרון יש לעשות? תראי, ראש הממשלה נתניהו אומר, המאמץ האחרון הלילה כאן ועכשיו. אז כאן לא ברור למה הוא מתכוון, כי את הכנסת הוא כבר עזב. אבל יכול להיות בהחלט שראש הממשלה נתניהו יעשה ישיבות, אם לא בכנסת, אולי ממעונו, וזה תחיש הוא אפשרי לחלוטין. אנחנו יכולים לומר שראש הממשלה מחפש את שר הביטחון אביגדור ליברמן, רוצה להיפגש איתו. נכון לפני שעה קלה זה לא הצליח בגלל שליברמן נמצא באיזשהו תרגיל צבאי. מה שאנחנו כן יכולים לומר, אז בואי שנייה נתנתק מהמצב ונאמר שראש הממשלה נתניהו לא עושה כלום בשעות הקרובות, ובעצם ב-24 שעות הקרובות. מה שיקרה הוא שחוק הגיוס הגיע מחר לכנסת, סביבות השעה 4 בצהריים, יש לו רוב במליאה, הוא יאושר, מיד לאחר מכן תגיע... קריאה טרומית? כן, חוק הגיוס בקריאה טרומית, מיד לאחר מכן תגיע הצעה לפיזור הכנסת של האופוזיציה. יש רוב נגד ההצעה הזאת טיפול, ומיד לאחר מכן תקציב המדינה לשנת 2019 יעלה, וגם לתקציב המדינה יש רוב בכנסת. ככה, כדי למנוע בחירות, כדי למנוע, סליחה, את הסדר של הדברים הללו, צאת לדרך ראש הממשלה נתניהו, יצטרך מחר, על הבוקר, לעשות צעד דרמטי ומשמעותי, שבעצם יבהיר שהוא רוצה והוא זה שמורה על הליכה לבחירות. יש הרבה מאוד אנשים שמעריכים שזה מה שיקרה מחר, אבל
יש גם מי שחושבים שנתניהו לא ירצה ללכת וממש בעצמו להוביל את ישראל לבחירות בשלב הזה, מה גם שהשותפים בקואליציה אומרים לו, אין לך על מה ללכת לבחירות. גם ככה, כל הסיפור של חוק הגיוס יבוא לאחר רק בעוד 4-5 חודשים. מה יכול לקרות עד אז? שמענו הבוקר את הזעם בתוך הקואליציה כלפי ראש הממשלה, גם בסביבת ליברמן, שטוענים מי שרוצה בחירות זה בעצם ראש הממשלה, וגם החרדים מסכימים עם הדבר הזה ואומרים... זה הפרסום שלך מהערב, מיכאל, שאנחנו גם אמרנו אותו. כמובן, שאם תהיה פגישה בין השניים, בין ליברמן לנתניהו, בחצי שעה הקרובה, אתה כמובן תעדכן אותנו בעניין הזה, וכפי שאמרת, ככל הנראה, רק מחר בבוקר אנחנו נהיה חכמים יותר. תודה רבה, מיכאל שמש. לילה טוב. עכשיו אנחנו נעשה קצת סדר, נלך מעט אחורה. את המשבר הזה יצרו חברי הקואליציה, אבל מי שזימן את הדיון היום בכנסת היו מפלגות האופוזיציה. גם הן רצו לדעת מה קורה עם המשבר. ראש הממשלה ניצל את ההזדמנות כדי לתקוף אותן. אני עוד לא ראיתי דבר כזה. אופוזיציה שמפחדת בבחירות. אופוזיציה שרוצה שהממשלה תמשיך לכהן כי היא חוששת בבחירות. כן, אז הצעת החוק לפיזור הכנסת שיגישו בבוקר חברי האופוזיציה כאמור לא ממש מתכתבת עם הדברים האלה של ראש הממשלה. במחנה הציוני לא שוכחו מה עוד מטריד אותו, את ראש הממשלה וגם את הציבור. עקבון השחיתות שלך וראש ממשלה שתוקף את מוסדותיה של ישראל וממציא אויבים מבית, זה מה שהורס אותנו מבפנים. ראש ממשלה במדינת ישראל חשוד בשוחד. לא בתיק אחד, בשניים. ומשטרת ישראל אמרה את זה. כן, אז ראש הממשלה לא התייחס לטענות האלה. כפי שראיתם, הוא קרא ספר. ככה לפחות זה היה נראה. אבל זה לא נגמר כך. מי שהגדילה לעשות היא חברת הכנסת תמר זנדברג ממרץ, שהשוותה את השלטון של נתניהו לימים רחוקים מן העבר. השלטון שלכם מזכיר את שלטון מפאי שאתם כל כך אוהבים להשמיץ רגע לפני שהוא קרס. גם אז הוא היה מושחת, מסואב ובטוח בניצחונו. עדיין בכנסת, אבל עניין אחר. בשולי ההתרחשויות, השר דוד אזולאי, שר הדתות ממפלגת ש"ס, התפטר מהכנסת בשל מצב בריאותו. הוא ימשיך לשמש כשר. כבר לפני 3 חודשים סיפרנו לכם כאן על כוונתו של השר לעזוב. אבל אזולאי הושפז באותו הזמן והרחיש בתוקף. היום הוא כבר הגיש מכתב התפטרות ליושב ראש הכנסת והוא ייכנס לתוקף בעוד יומיים. מי שיתפוס את מקומו של אזולאי הוא בנו, ינון אזולאי. הוא הבן, נמצא במקום ה-16 ברשימת ש"ס לכנסת, שקיבלה 7 מושבים. כל מי שמוצב לפניו ברשימה התפטר בשבועות האחרונים, ככל הנראה כדי שהבן יוכל לתפוס את מקומו של האב דוד. עכשיו אנחנו לעניין אחר, אנשי הפלג הירושלמי חזרו היום להפגין, הפעם הם עשו זאת בבני ברק. כן, אז מאות מפגינים יצאו לרחובות במחאה על מעצר אריק, אותו אריק שבגללו הם הפגינו גם ביום חמישי האחרון. הפעם הם הודיעו שההפגנה מכוונת גם נגד חוק הגיוס והפשרנות של הנציגים החרדים בכנסת, כך הם אמרו. עוד זווית של המשבר הפוליטי, אם תרצו. הפלג הירושלמי מתנגד לקבלת מתווה פשרה כלשהו על חוק הגיוס. מבחינתם, רק ביטול המכסות ופטור מלא מגיוס לבני ישיבות הוא מתווה מקובל. במשך 3 השעות שבהן הם הפגינו, הם התעמתו אנשי הפלג עם המשטרה רק פעמים ספורות. הם חסמו רחובות וכבישים בבני ברק, גם כביש 4 נחסם לתנועה לזמן רב, והמשטרה נהגה באיפוק, ובמשך שעות לא הפעילה אמצעים לפיזור הפגנות. כן, זאת הפעם השנייה שאנשי הפלג הירושלמי יוצאים להפגין, מאז פטירתו של מנהיגם, הרב שמואל אוירבך, לפני כשבועיים. ומכאן אנחנו ממשיכים לדרמה בחיפה. בבית החולים רמב״ם עדיין מורדם ומונשם הקשיש שנפצע קשה בתקיפה הבוקר בדירתו בחיפה. אשתו שנפגעה גם היא שוחררה מוקדם יותר לביתה. נבדק החשד שהתוקף בן 30 תקף אותה מינית. מדובר בשכנם של בני הזוג, הוא פרץ לדירתם, כוחות המשטרה ניהלו מסע ומתן. בשעה שהתבצר בתוך הדירה של בני הזוג, לבסוף הוא נעצר. נכדתם של בני הזוג שוחחה עם אמיר בר שלום בתוכנית ערב ערב. היא סיפרה שבני המשפחה וגם שכנים מתלוננים כבר שנתיים על התוקף.
למרות הפניות החוזרות ונשנות שלנו למשטרה, ולמרות שכמה פעמים הגיעו שוטרים למקום, עדיין האיש המשיך וחזר למקום הזה וגר בו. מדינה בעצם שזו הדירה, הדירה היום שלה, היא לא עשתה שום צעד כדי לפנות אותו משם, הייתה איזושהי סחבת, ותוך כדי הוא מאיים על כל הסביבה שלו. והיום באיזושהי השתוללות עם שוטרים שהייתה לו ליד בני ציון, הוא החליט לסיים אותה בדירה של סבא וסבתא שלי. כן, כל האירוע הזה ארך פחות או יותר 3 שעות, זה התחיל בבוקר בזירה אחרת. בבית החולים בני ציון, גם הוא בחיפה. המשטרה קיבלה דיווח על אדם חשוד שמנסה להיכנס לבית החולים. כשהגיעו שוטרים למקום, הוא התנפל עליהם, הוא פצע שוטר ושוטרת קל. השוטרת ירתה באוויר כדי להזהיר את התוקף. הוא נמלט מהמקום ואז פרץ לדירתם של הזוג. הוא יובא מחר לדיון בהארכת מעצרו. נמשיך לפרשת השוחד בעיריית ירושלים. בית המשפט האריך ב4 ימים את מעצרו של סגן ראש העיר, מאיר תורג'מן, שנעצר הבוקר בחשד למעורבות בעבירות שוחד. במשטרה חושדים שתורג'מן קידם את ענייניהם של מקורביו, בהם איש העסקים משה אבא והיזם דוד קליינר. הם נעצרו גם כן. רועי ינובסקי שלנו עושה סדר, תראו. המשטרה חושדת כי תורג'מן סייע למשה אבא, בתמורה לחתימת ערבות להלוואה שלקח מהבנק בסכום של 200,000 שקלים. הבא טען שעשה זאת לפני 5 שנים, כשתורג'מן היה חבר אופוזיציה חסר השפעה. היזם של המלון שעובד תחת הבא, דוד קליינר, נעצר גם הוא בחשד שידע שמתקנים יחסי תן וכך. נוסף לו נעצר גם בעלי האולם ארטמיסיה, דודו אברהם, בטענה שארגן אירועים לתורג'מן ואנשיו תמורת קידום ענייניו בוועדה לתכנון ובנייה. החקירה הזאת מתמקדת בין היתר בתחקיר שפרסם הכתב הפוליטי שלנו מיכאל שמש לפני 2 שנים, אז בגלי צהל, ובעקבותיו פתחה המשטרה בבדיקה. על פי אותו תחקיר פעל תורג'מן לעזור להבא ולקליינר לקדם מיזם להפיכת מתחם הדואר במרכז ירושלים לבית מלון. אבל זה לא נגמר שם. לאחר שהם ספגו כנסות על עבירות שימור במבנה, נחלץ תורג'מן לעזרתם והגיע לדיון בוועדת השימור העירונית. הנה הדברים שנאמרו שם בזמנו. אני עוד אגיע לעמדה כזאת כשנסגור את השימור. את יודע מה אתה צודק, אין לנו זכות. בוודאי שאין לכם זכות קיום בכלל. חצוף, עובד הכי כישלון שיש בשימור. הבן אדם הזה לא נמצא בעבודה בכלל. עוד קצת בענייני שחיתות. עד המדינה מרדכי דמן, לשעבר ראש המועצה האזורית מגילות, מסר היום עדות בבית המשפט המחוזי בתל אביב בפרשת ישראל ביתנו. זה היה פיתוי, איך אני אגיד את זה, שכמעט זה לא הייתה לי ברירה, אם לא המועצה הייתה קורסת, לא היה לנו תקציבים. ומבחינתי, כן, זה פיתוי שלא הייתי צריך לעשות אותו. אז דמן העיד במסגרת משפטה של חברת הכנסת לשעבר, פאינה קירשנבאום, המואשמת בקבלת שוחד. כתבנו צח שפיצן מספר על מה שקרה מאחורי הקלעים של שיטת קירשנבאום. על פי כתב האישום נגד קירשנבאום, כך עבדה השיטה. קירשנבאום דואגת להעברתם של 3 מיליון שקלים למועצה האזורית מגילות שבראשה עומד דהמן, והוא בתמורה דואג להעברתם של כ250,000 שקלים לאתר האינטרנט איזרוס בשפה הרוסית שמפאר את מעשיה של קירשנבאום. גם המאמן ופרשן הכדורסל צביקה שרף העיד הבוקר במסגרת המשפט של קירשנבאום. הוא מסר עדות על פרשת איגוד הכדורסל, העברת תקציב לאיגוד מכספי הקואליציה של ישראל ביתנו שלא כדין. כמה מהמעורבים גם קיבלו עמלה על העברת הכספים. ביום חמישי יחלפו 7 שנים מאז החלה מלחמת האזרחים בסוריה. המרכז הסורי לזכויות אדם מפרסם היום ש500,000 בני אדם נהרגו עד כה במלחמה הזאת, 20,000 מתוכם ילדים. מיליוני תושבים נעקרו מבתיהם ועדיין הסוף לא נראה באופק. We also warn any nation that is determined to impose its will through chemical attacks and inhuman suffering, most especially the outlaw Syrian regime, the United States remains prepared to act if we must. It is not the path we prefer, but it is a path we have demonstrated we will take, and we are prepared to take it again. שלום רועי קייס. שלום רינת. אז בעצם אתה יודע, זה לא האיום הראשון שאנחנו שומעים במועצת הביטחון. גם מארצות הברית. ראשונה, כמובן. מארצות הברית. אנחנו רואים מה קורה בימים האחרונים באלרוטה, בכל זאת נכון. 7 שנים, אין לזה סוף. נכון, שום דבר לא משתנה. צריך להגיד שמבין הכמות האדירה הזאת של ההרוגים והבלתי נתפסת, 85% מהאזרחים, לא כל ה-500,000 הם אזרחים, הם אזרחים שנהרגו בידי המשטר הסורי ובעלי בריתו, כלומר רוסיה, איראן וחיזבאללה, וזה למעשה אומר את הכל. אנחנו יודעים מי הצד
הצד שכרגע מנצח במשוואה הזאת בסוריה, וזה המשטר הסורי. ולראיה מה שקורה באלרוטה בימים האחרונים ממזרח דמשק, 1,150 בני אדם כבר נהרגו בתוך כמעט שלושה שבועות, קצת יותר משלושה שבועות. עד כמה הוא קרוב לשים את הדגל, אסד, כמו שהוא עשה בכלל? אסד כבר שולט על 60% משטח אלרוטה, שטח שהיה נצור על ידי המשטר מאז 2013. בימים האחרונים הוא משיג הפקעה, הוא הצליח לחלק את האזור הזה לשלושה חלקים שנשלטים עדיין בידי המורדים, אבל זה נראה שהקרב שם די מוכה, והמורדים שם עובדים בפני הכנעה, או על ידי הרעב, או על ידי ההפצצות שלא מפסיקות. וצריך להגיד שבימים האחרונים אנחנו רואים משהו מעניין שקורה דווקא אצלנו, באום אל-פחם. בעיר אום אל-פחם שם גייסו יותר ממיליון שקלים עבור תושבי אל-רוטה. אנחנו היינו שם ביומיים האחרונים וניסינו לדבר עם מי שהסכים לדבר. בוא נשמע את הקולות. ומثل ما احنا بنحب ناكل ونشرب هم نفس الاشي برضو بنحب انهم ياكلوا ويشربوا وقلوبنا عليهم برضو احنا كلياتنا اخوه. כן, צריך להגיד שזה נושא שמפלג את החברה הערבית בישראל, המלחמות בסוריה. כלומר, נכון. לא כולם מסכימים שאסד כאן הוא הפושע. נכון, בדיוק. צריך להגיד שהחברה הערבית מאוד מפוצלת בשנים האחרונות. אנחנו רואים הפגנות בעד המשטר הסורי, למשל את הדרוזים, אנחנו רואים הפגנות נגד המסע הטבח של המשטר הסורי, וגם בנושא הזה של אל-רוטה, אנחנו שומעים דעות אחרות ממה שאותה אישה אומרת לנו. בוא נשמע. תקפת לי ילדי אל-רוטה, כן. ומה דעתך בנושא? זה לא ידע, זה לא ילדי אל-רוטה ולא ילדי שום דבר. זה הולך הכסף, כולו הולך לדאעש. מה אתה אומר על אלה שאומרים שזה תורמים לדאעש ונוסרה? מה אתה אומר להם? תשמע, אני לא מכיר שילד בן 5 או 6, אין לו מה לאכול, הוא שייך לארגון דאעש. תסביר קצת את הפיצול הזה בחברה הזאת, מי שתומך באסד ומי שדווקא תומך במורדים. אז זהו, צריך להגיד שיש הרבה אנשים שיושבים באמצע, והם נלך על שני הכתבים, אז יש את הקוטב הסוציאליסטי-קומוניסטי חדש, שהם למעשה לא קונים את הנרטיב, לא קונים ישר את הנרטיב, שיש פה משטר שטובח במו, ואומרים, הסיפור הרבה יותר מורכב, יש פה גם הרבה פעילי טרור, כמו דאעש, נוסרה, עוד מיליציות. אולי בכלל סוכנים של דאעש ומורדים. בדיוק, את אלה שמזוהים האחים המוסלמים, אלה שתמכו למעשה בכל מי שהתנגד למשטרים במדינות ערב מאז האביב הערבי, כולל במורדים הסורים, והם אומרים שלמעשה מדובר פה במעשה טבח. צריך להגיד שיש פה גם את הסיפור של הדרוזים ברמת הגולן, שהם בכלל רואים בשטח ישראל, כלומר בשטח שהם חיים בו כשטח כבוש, והם מזדהים עם קרובי המשפחה שלהם שנמצאים בצד השני של הגדר, הם נמצאים בשטחים של המשטר הסור. אם הגבלנו את זה קודם לחלב, את מה שקורה באל-רוטה, זאת דוגמה ממש ממש טובה לפיצול הזה, היה אפשר לראות לפני שנה. בדיוק. שיצאו לרחובות ותמכו באסד. נכון, היה הפגנה נגד המשטר הסור, נגד מעשי הטבח שלו בחלב, כולנו יודעים איך זה נגמר. מהצד השני בחדש נשמעו דברים אחרים, ובכלל צריך להגיד שברשימה המשותפת יש כל מיני גורמים שמניעים את העמדה הזאת לגבי סוריה לכאן ולכאן. ראינו את זה למשל בטבח של המשטר הסורי לפני שנה באידליב, שהיו גורמים בחדש שלא רצו לגנות את זה וסיכלו למעשה את הגינוי של המתקפה הקימית, ונראה שהנושא הזה ימשיך לפלג את החברה הערבית. זה לא ישנה הרבה לסורים, אותם סורים באל-רוטה ומקומות אחרים. כן, לפחות הם סייעו באותם מיליון שקלים, כמה הם עשו? מיליון שקלים, הם טוענים שזה לא קשור לתנועה האסלאמית, כלומר כשהוצא לחוק, אבל הם טוענים שזה גם הולך למקום הנכון, לטענתם. נקווה שבשנה הבאה לא נצטרך להגיד שאנחנו נכנסים לשנה השמינית של המלחמה הזאת. רועי קייס, תודה רבה. תודה רינה. אנחנו נמשיך לבריטניה, ראש הממשלה שם, תרזה מיי, נעמה הערב בפרלמנט בלונדון וטענה סבירות גבוהה שרוסיה אחראית לתקיפת המרגל סרגי סקריפל. Mr. Speaker, on Wednesday we will consider in detail the response from the Russian state. Should there be no credible response, we will conclude that this action amounts to an unlawful use of force by the Russian state against the United Kingdom. And I will come back to this house and set out the full range of measures that we will take in response. כן, אז שר החוץ הרוסי, סרגי לברוב, מיהר להגיב לדבריה של מיי. הוא אמר, זה קרקס, מדובר בעוד קמפיין שקרי המבוסס על פרובוקציות, והיא דיברה שם על אמצעים שהיא יכולה לנקוט. איזה אמצעים? התגובה יכולה לנוע מהחזרת השגריר הבריטי ברוסיה להתייצויות עד ניתוק מוחלט של היחסים בין המדינות, אבל ראש התחום החוץ כאן, מואב ורדי, אומר שלפי הערכות לא תבצע מי מהלכים דרמטיים. אנחנו נזכיר לכם, הסוכן הרוסי לשעבר סרגי סקריפל וביתו יוליה נמצאו בשבוע שעבר מאולפים, מפרקסים על ספסל בסולסברי שבבריטניה, לאחר שהם הורלו מגז עצבים.
הם מאושפזים מאז במצב קשה. ב-2006 הורשע סקריפל ברוסיה לאחר שהוא הסגיר עשרות סוכנים רוסים למודיעין הבריטי. לאחר 13 שנים שוחרר במסגרת עסקה עם בריטניה. אתמול פורסם שעקבות גז עצבים נמצאו גם במסעדה ובפאב שבהם ביקרו באותו יום, הוא וביתו, ובבית העלמין שבו קבורים אשתו ובנו של סקריפל. יום קטלני היום היה בשמיים. בנפאל קיימים דיווחים סותרים על מספר הנפגעים בתאונת המטוס הקטלנית שהראה הבוקר בנמל התעופה של הבירה קטמנדו. במשטרה המקומית טוענים שלפחות 38 בני אדם נהרגו ו-23 נפצעו. 10 בני אדם מוגדרים נהדרים לעת עתה. לעומת זאת, דובר צבא נפאל מסר שמספר הרוגים גבוה יותר, 50 לפחות. לדבריו, 17 נוסעים חולצו והובלו לבית החולים. בחברת התעופה טוענים שבעיות בקשר עם פקחי הטיסה הם שגרמו לתאונה הקטלנית. הנפאלים אומרים שהטייס לא היה קשוב להוראות הפקחים. ראש ממשלת נפאל קרא להקים ועדת חקירה, הוא גם הגיע לזירת ההתרסקות ודיבר על האסון. כן, אז במטוס של חברת התעופה הבנגלדשית היו 67 נוסעים ו4 אנשי צוות. היו 60, כן, כאמור 67. הוא המריא מהבירה בבנגלדש, דקה, ככה היא נקראת. הרשויות המקומיות מסרו שהמטוס נעלם מהמקם בגובה של 23,000 רגל והתרסק במגרש כדורגל סמוך לנמל התעופה בקטמנדו. עדי ראייה סיפרו שראו השעל מתאמר מהמטוס כמה דקות לפני ההתרסקות. मान्छे त अब कति जना अब त्यो समाचारमा त 20 जनाको 20 जना जीवित उद्धार भनेको छ अहिले भन्न चाहिँ अब कति जना मान्छे एकिन भएको छ एकिन भएको छैन לצערנו זה לא האסון התעופתי היחיד ביממה האחרונה, כך נשמעה שיחת החירום של טייס המסוק שהתרסק לפנות בוקר באיסט ריבר בניו יורק. אז בתמונות משם אפשר לראות את רגע ההתרסקות. 6 בני אדם היו במסוק, 5 מהם נהרגו. רק הטייס הצליח להינצל וחולץ במסוק בהכרה מלאה. בשיחות שערך עם חוקרי המשטרה הוא סיפר שתיק של אחד הנוסעים הפעיל לחץ על כפתור במסוק, מה שהוביל להתרסקות הזאת. הרשויות בארצות הברית ממשיכות לחקור את האסון הזה. כעת לחלל ואולי להתרסקות אופציונלית משם. את תחנת החלל טיאן גנג, הארמון השמימי, אם תרצו בעברית, שיגרו הסינים ב-2011. מאז בשנים האחרונות עבד הקשר עימה. מדענים סבורים שמה שהתחיל בגאווה גדולה הסתיים בהתרסקות. A 19,000-pound Chinese space station is falling back to Earth after drifting through space uncontrolled for nearly 2 years. And it slowly but surely will descend. It happens to the space station. Mm-hmm. So at the space station, they fire rocket thrusters and constantly reboost it. Right. But since they've lost contact with the spacecraft, they have no control at all. No control, which means it's going to come down on its own no matter what. שלום רן לבנה, מנכ״ל קרן רמון. וידיד המערכת, אפשר כבר לקרוא לך ככה, נכון? שדרוג במערכת היחסים. אז תשמע, הזמנו אותך את האמת כדי שתרגיע אותנו בעיקר, כי אני ראיתי שאחד האזורים האפשריים שזה יכול להתרסק כאן מעליו, זה המזרח התחתון. אנחנו נופלים גם כן, זה פחות או יותר, האזור שבו התחנת חלל הזאת אמורה להתרסק, הוא קו 42 צפון ו-42 דרום, צופים בבית, זה פחות או יותר כל העולם. כל אפריקה, דרום אירופה, רוב ארצות הברית, הסיכוי להיפגע מרסיס בתחנת החלל הזאת הוא 1 ל-290 מיליון. זה פחות או יותר כמו שיפגע ברק פעמיים. סיפור מאוד מעניין, דרך אגב, תחנת חלל סינית משוגרת ב-2011, עושים אליה כמה משימות, שני משימות מאוישות, משימה אחת לא מאוישת, ובערך ב-2015 הסינים מודיעים שהם איבדו את הטלמטריה שלה. מה קרה? הם איבדו את הקשר. לא כל כך ברור, יכול להיות שלהם ברור, אבל הם לא מפרסמים, בכל זאת לא כל כך מדינה שקופה. ובשנתיים האחרונות התחנה משייטת,
אסטרונומים עוקבים אחריה, הסינים עוקבים אחריה, סוכנויות החלל בכל העולם עוקבות אחריה. יש איזשהו תאריך שחושבים שאולי אז... אז גם כאן, מה שקורה זה שהתחנה אמורה להגיע לאיזשהו גובה שבו היא מתחילה להיכנס לאטמוספירה, ומשם תהליך הדעיכה אמור להיות מאוד מהיר. מדברים על השבוע האחרון של מרץ, שבוע הראשון של אפריל, והצפי הוא... כן, ממש אותו, ממש בסוף החודש הזה. מדובר בתחנה ששוקלת משהו כמו 8.5-9 טון, מאוד גדולה. והיא תתפרק כתוצאה... היא תתפרק. ברגע שהיא נכנסת לאטמוספירה, האטמוספירה... יש טמפרטורות מאוד חמות, מאוד קרות, טמפרטורות שמשתנות, והיא צפויה להתפרק. חלק מהחלקים מניחים שהם לא התפרקו ויפלו שלמים, אבל מדובר בחלקים שהם יחסית קטנים. אבל אתה אומר, לא נראה גשם של מתכות שכזה? אז במקרה, יש תסריט שבו אומרים שאם אנשים יסתכלו לשמיים, נוכל לראות איזשהו מופע שמימי או כמה כוכבים נופלים. למעשה, כמה פרשנים טוענים שזה יקרה. השאלה היא איפה זה יקרה, זה יכול לפעול פחות או יותר בכל העולם. בדרך כלל מה שקורה עם לוויינים או עם תחנות חלל, שאו שנותנים להם, משאירים איזשהו דלק בפנים ונותנים להם בוסט למעלה כדי שהם יעופו לחלל החיצון, או פשוט מרסקים אותם בכדור הארץ באיזושהי נקודה באוקיינוס השקט שנחשבת לאיזשהו בית קברות ללוויינים. ממש אפשר לראות אותה על המפה. נקודת נמו, היא נמצאת בערך 4,000 קילומטר מזרחית לניו זילנד, מאוד רחוק. לשם מכוונים את הלוויינים. לשם בדרך כלל מכוונים. אבל הפעם אי אפשר לעשות את זה כי אין קשר, אין תקשורת. כי אין קשר, אין תקשורת, אין למעשה שליטה. התחנה הזאת לדעתי הפעם האחרונה שהיא הייתה מאוישת הייתה ב-2013, הצלחה מאוד גדולה. מאז דרך אגב, הסינים כבר העלו תחנת חלל את טיאנגונג 2. כן, תכף אני רוצה שתספר לי, אבל אני רוצה לפני זה להתמקד בחלקים שאמרת שהסיכוי הוא מאוד מאוד קטן שיפול. אבל יש איזשהו תקדים מ-96 על חלק של לוויין שפגע באיזושהי בחורה. בואו נשמע את איך שהיא מתארת את הסיטואציה מהכיוון שלה. הנה. It kept going south, and about 30 minutes later, there was a... I heard a rustling in the tree and then a small tap on my shoulder. I got ready to take off the run, and when I did, it rolled off my shoulder onto the ground and it sounded metallic. היא גם אומרת בהמשך שם שזה היה נראה כמו כוכב נופל. כן, אז זה בעצם שיגור של דלטה 2, של איזשהו משגר אמריקאי, מסוף 96, תחילת 97, שחתיכה ממנו ירדה. זה לא בדיוק אותו מקרה, כי אנחנו מדברים על זה שהם מניחים שהחתיכה שם עוד לא יצאה מהאטמוספירה. היא גם היחידה במה שזה קרה? כן, היחידה בהיסטוריה שפגעה בה, Space Debris, זה משהו של מהחלל. אגב, החתיכה שפגעה בה, כמו שהיא מתארת אותה, חתיכת אלומיניום מאוד קלה, שפחות או יותר היא תופפה לה בגודל של פחית קולה, ולמען הסר ספק ראית אותה, היא לא נפצעה מזה, היא יכלה לדבר אחרי זה בהומור. היא אפילו שומרת את החלק הזה. כן, אפילו שומרת. מה התוכניות של סין כמעצמת חלל? עכשיו אמנם היא התחילה מאוחר, אבל אפשר לקרוא לה ככה כבר. סין מעצמת חלל לכל דבר ועניין. תוכנית החלל הסינית, סוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, במקור כמה מצרכים צבאיים. סין לא חברה בתחנת החלל הבינלאומית, שזה דבר מאוד מאוד מעניין, כי כמעט כל העולם, גם הרוסים חברים בה, אבל הסינים בגלל סוג של החלטה של נאסא והממשל האמריקאי לא חברים בה. בגלל זה הם גם משגרים תחנות חלל משלהם. וגם בעתיד הם רוצים לשלוח רובוט לירח? אז קודם כל, הסינים העלו תחנת חלל לבד. זה הישג מדהים. תחנת החלל הבינלאומית היא יוזמה של כמה מדינות. הם העלו כבר תחנה שנייה, וב-2020 מתכננים לעלות תחנה מודולרית שתהיה תחנת קבע, לא כמו שתי התחנות שאחת הולכת להתרסק ואחת כבר נמצאת בחלל. מתכננים לשלוח רובוט לצד לא... האנושות עדיין לא ביקרה בו בירח, היה מניסיון שיגור למאדים שכשל. 11 כן. אסטרונאוטים, בכוחות עצמם. שוב לומר, אחת משתי המדינות היחידות היום, רוסיה וסין, האמריקאים לא נמצאים שם, שיש לה יכולות לשגר אסטרונאוטים ולהכשיר אותם. רן לבנה, זה מרתק, לצערי אנחנו נאלצים לסיים כעת, אבל אנחנו נהיה חייבים לעקוב אחר ההתרסקות הזאת. כן, ולא לא לפחד, הכל בסדר, אולי איזה מופע בשמיים, אבל לא יותר מזה. תודה רבה רן לבנה. עכשיו אתם פותחים יומנים מהיום למחר, מה צפוי לנו ביומה הקרובה. אז דעו לכם, יום המעשים הטובים מחר ברחבי הארץ יתקיימו אירועים שכל מטרתם עשיית טוב למען האחר. אם אתם רוצים להתנדב, זה עדיין אפשרי. חפשו יום המעשים הטובים. אגב, זאת יוזמה שהחלה בארץ ממש לפני 11 שנים. בעקבות ההצלחה כאן, מציינים אותה בכמה מדינות בעולם. מחר בבוקר יתחיל תרגיל העורף הלאומי ב-11:05 דקות לפני הצהריים וב-7:05 דקות בערב ישמרו אזעקות ברחבי הארץ. כולנו נתרגל כניסות למרחב המוגן. כרגיל, במקרה שתופעל אזעקת אמת, תשמע מיד לאחר מכן אזעקה נוספת.
ב-4, אם לא היו שינויים דרמטיים במערכת הפוליטית, יתחילו דיוני מליאת הכנסת שבהם צפויה גם ההצבעה על תקציב 2019, לאחר שאושר היום בוועדת הכספים. ב-8:30, שעוננו, יוקרן הסרט פוקסטרוט באירוע הפתיחה של פסטיבל הקולנוע הישראלי בפריז. כזכור, שגרירת ישראל בצרפת לא תשתתף באירוע, בגלל הקרנת הסרט השנוי במחלוקת. מה יהיה מזג האוויר מחר? הנה תחזית. התחזית משודרת בחסות. מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים קונים ב... עלם. ככה. מחר יתחמם קצת, ברביעי צפויה התחממות נוספת ויעשה חם מהרגיל. בחמישי תחול ירידה בטמפרטורות, ובשישי נעים ורגל בעונה. התחזית משודרת בחסות. מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים קונים ב... ורגע לפני שנסיים, אנחנו רוצים להכיר לכם את טיונק. טיונק הוא לוויתן מסוג בלוגה, הוא בן 5 חודשים. לפני כמה ימים הוא נכנס אל דירתו החדשה בפארק מים בסן אנטוניו בטקסס. זה בערך מרחק של 7,000 קילומטר ממונו הקודם בפארק מים באלסקה. המומחים שמצאו את טיונק אמרו שככל הנראה אמא שלו מתה או נאלצה לנטוש אותו משום מה, מכיוון שהחמוד הקטן הזה לא פיתח כישורים חברתיים והישרדותיים בחייו הקצרים. אנשי הפארק מסבירים שהסביבה הטבעית מסוכנת עבורו, אז שחרור לא נמצא על הפרק. החוקרים והפעילים הטיסו אותו מאלסקה, ועכשיו הוא מתרגל לבית החדש שלו. שיהיה לו בהצלחה כמובן. זהו, אנחנו סיימנו. רומי נוימרק תהיה כאן מחר ב-10:30. כל התוכניות שלנו זמינות גם באתר, באפליקציה, ביוטיוב, בטלגרם. פשוט תחפשו כאן חדשות. עכשיו סוכן תרבות, שיהיה לכם לילה טוב, להתראות.